המרכזי של הערב, הרב יואל בן נון, בבקשה. שלום לכם. ברוך השם שהחיינו. אמרתי בשם המלכות, נכון? כשנכנסתי, כשנפגשנו. זה חל גם על כל מי שמכיר וכל מי שזוכר בי את אבא וכדומה. כן, יש פה בוודאי לא מעטות שלמדו אצל אבא זכרו לברכה. נתחיל בפרשת השבוע ובפסוק שכבר הזכיר אותו הרי, ויכתוב משה את התורה הזאת. ויכתוב משה את התורה הזאת, חמישה חומשי תורה, שירת האזינו, פרשת הקהל, מה בדיוק? ספר תורה שלם, שנתן לקודים אביים, עוד לפני שירת האזינו. ואז באה המצווה האחרונה בתורה, הקהל את העם, תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל באוזניהם. אז מה האוזן הרגילה מבינה? שצריך לקרוא מי בראשית עד לעין כל ישראל, והקהל, נכון? אין דעה כזאת. אולי נגיד שזה רק ספר דברים? האם צריך לקרוא את כל ספר דברים מאלה הדברים עד לעין כל ישראל והקהל? אין דעה כזאת. מדלגים משמע לוויה עם שמוע, מדלגים רק בסידור? לא רק בסידור, גם במזוזות, גם בתפילין. מדלגים בתור ילד. אני לא הבנתי שמדלגים. כשגיליתי את פרשיות ואת חנן ועקב, קראתי פרשת עקב, שאחרי שנה פרשת ואתחנן, וואו. כל מה שיש באמצע, שייך לעניין או לא שייך לעניין? אני קורא לזה קריאת שמע מורחבת, מתחילת שמע עד סוף הים שמוע. כמה הקבלות בין שמע, כל פרק ו' וכל חצי פרק יוד שלא קיים בכלל עם יוד א' בספר דברים. המון הקבלות, את השם אלוהיך תירא אותו תבוא ובשמו תשבע, השם אלוהיך תירא אותו תבוא ותדבק ובשמו תשבע. וואו. ספרתי, ראיתי, עשיתי את כל ההקבלות, קראתי לזה קריאת שמה המורחבת. וקלטתי, לקח לי שנים להבין, שקריאת שמה שלנו היא תקציר. למה צריך תקציר? הקהל את העם, תקציר, מדלגים, קורא עשר תעשר ומדלג לכי תחלל העשר. ניסיתי את זה פעם, כמה פעמים מתלמידים ותלמידות, הם לא הרגישו שאני מדלג. כן, פרשיות. למה זאת ברעבד וזאת בכתבו? מדלגים בפרשת במעמד הקהל, לפי המשנה, לפי חז"ל, לפי ההלכה, מדלגים. לא קוראים את הכל. יש ויכוח איפה מתחילים. האם מתחילים בעשרת הדיברות, לדעת רבי יהודה, או מתחילים באלה דברים כפי שפסק הרמב"ם. פעם אחת, מורנו ורבנו, מורנו ורבותינו, זכר צדיקים לברכה, הרב שפירא והרב אליהו, כשהיו רבנים ראשיים במוצאי שביעית, עשו זכר להקהל. הגיעו 15,000, שאולי יושבים פה כאלה שהיו, אם אני יודע, באו כדי לשמוע. והקורא התחיל, כי הרמב"ם, מאלה הדברים. נחרדתי. כמה זמן יכולים 15,000 איש שבאו במיוחד לשם המעמד
להקשיב, להיות קשובים. כמה זמן? הסתכלתי בשעון, 10 דקות. אחר כך מתחילים לדבר. הכותל המערבי, רבנים ראשיים, מעמד, זכר להקל, תורה. לא יעזור כלום. במעמדים פחות מרגשים זה כבר יקרה אחרי 5 דקות. אבל 10 דקות החזיקו מעמד. ואני צבטתי את עצמי ואמרתי, למה לא התחילו בעשרת הדיברות? מה יש? תתחילו, תקבלו את דעת רבי יהודה. תתחילו בעשרת הדיברות. ואז כל הקהל ביחד קריאת שמע בדילוג כמו חזר, כדי שאפשר יהיה לקלוט, לשמוע, להבין. לתחושתי, זו הייתה החמצה של המעמד. אילו היו מתחילים בעשרת הדיברות בעוצמה, ואז כולם ביחד קריאת שמע, כל ילד היה זוכר את זה. אי אפשר לקרוא בהקהל לא 5 חודשי תורה ולא גם לא את ספר דברים. וכתוב תקרא את התורה הזאת נגד כל ישראל לאוזניהם, מה הם ישמעו ומה הם ילמדו. מדלגים. איפה מתואר בתורה שכתבו בספר? איפה המקום הראשון שכתבו משהו בספר? עמלק. מה כתבו בספר? את פרשת עמלק. מי ויאמר עמלק? והוסיפו אחר כך את זכור מדברים. ספר. ספר הברית. שמעתם על ספר הברית? משה כתב ספר הברית מעמד הר סיני. היו שם 5 חומשי תורה? לא. עוד לא היו. חלק גדול עוד לא היה. מה היה בספר הברית שמשה קרא באוזני העם? בספר מקראות שכתב הוצאתי לפרשת משפטים, הבאתי את הדעות השונות. איפה עוד כתוב שמשה כתב? ספר שמות. השם כתב את הלוחות כמכתב הראשון. אבל משה, כתוב לך את הדברים האלה, כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית ואת ישראל. מה זה? זה מעמד הברית של הלוחות השניים, נכון? אתם יודעים מה ההבדל בין הלוחות הכתובים במכתב אלוהים לבין מה שכתב משה על פי השם? אני אראה לכם סוד, הוא כתוב מפורש, אבל לשמים לב. בלוחות יש רק מידת הדין. אין קנה פוקד אמנות. לשונאי ולא אוהבי. על מה נאבק משה? מדהים. ריבונו של עולם, לא יכול להיות שאתה מנהיג את עולמך רק במידת הדין. אני מסביר את משה. השם גילה לו אחרי מאבק אדירי. אתה צודק, משה. אין רחום וחנון. אין אלקנה. אין רחום וחנון. רב חסד באמת. פוקד אבות. מה נעלם? אין שונאי ואין אוהבי. דעו לכם, מי שחי בעולם של שונאי ואוהבי ומסמן אנשים שונאים ואוהבים, אין לו 13 מידת רחמים. אנחנו אומרים עכשיו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם מידת הרחמים. היי, במידת הרחמים אין אלקנה, יש ערך אפיים, אי אפשר לדעת מי שונא ומי אוהב. תצאו ממידת הדין, כי אין העולם יכול לעמוד בו. אז משה כתב פרשיות בספר במדבר. הכהן יכתוב בספר
את בנות הברית של פרשת הקנאות, שאצלנו קוראים לסודה. וימחק אל מאמרים ספר מלחמות השם. אתם יודעים מה כתוב בספר מלחמות השם? מה? אני חושב, חזל אמרו, ואין מצוא אהרון. ואין מצוא אהרון ביום למשה, ומה השם יפוצו לבך, ואין מסום שמח מפניך. למה? זה ספר בפני עצמו. יוצאים למלחמה. ובנוחו יאמר שבא השם ללבות אלפי ישראל. על כן יאמר בספר מלחמות השם, ותראה בסופה, ותנחלים ארנון, ואשת הנחלים אשר נטע לשבת דר, ושם יבול מואב ומשם בהרה. זה מלחמה. זה מסע מלחמה, וזה כתוב בספר מלחמות השם. אחרי ויהי לנסוע בפרשת אל מסעי כתוב שמשה כתב את מסעי למסעי. לכתוב משה מוצא אל למסעים על פי השם. לא מלחמות, המסע של העם, המסעות. אתם רואים שיש כמה וכמה ספרים? המלך יבוא אל הכהנים הלוויים ויכתוב את משנה התורה הזאת על ספר, כדי שהוא יבטא איתו וקרא בו כל ימי חייו. ההבנות הפשוטות שעליהן גדלתי, שהמלך יש לו שני ספרי תורה, כך כתוב ברמב"ם, ואחד על זרועו, קושר על זרועו, ויש לו זמן למלך, אתם יודעים? אתם מבינים מה זה מלך ובאיזה פוליטיקה הוא עסוק, והוא יקרא כל ימי חייו, חמישה חומשי תורה וידע אותה בעל פה. נו, הפשט הוא שהוא יכתב את פרשת המלך ואת פרשיית המלחמה, ואותם הוא ישנן כמו קריאת שמע, כי הן חשובות בשבילו, הוא יקשור את זה גם על הידיים. וכך גם כתיבת פרשת הקהל ועלות הברית של פחות וכללות, שזה חוזה, ושירת האזינו, כל זה פרשיות. אמרו חז"ל שמשה תיקן לישראל לקרוא פרשיות חג, חג בחג. שמעתם שמדייקים בקריאות התורה של חגים? ראיתם שמדייקים? ראיתם שמוציאים שני ספרי תורה? במקדש היה אסור, הכהן קרא בעל פה את המפטיר, לפי שהם כוללים ספר תורה בציבור, ומפני תורח הציבור התחילו לדבר. יש בתלמיד ציבור מכוללים, נכון? מדלגים. אין רצף בקריאות התורה של חגים ושל תלמיד ציבור בכל אלה, אין רצף. מה עשה עזרא? תיקן לישראל שיהיו קוראים תורה על הסדר, כדי שכל ישראל יקראו תורה על הסדר, לשון הירושלמי ביומה. ומקום, המשנה במגילה, מקום שמפסיקים בשבת של חרית, קוראים במנחה. ולפי הרב יהודה ולפי ההלכה, גם בשני וחמישי בשבת הבא. רצף. בכל פעם שמקביעים ספר תורה, אני רואה נגד עיניי את עזרא. אני שואל אנשים, תגיד לו, אתם רואים את עזרא סופר? מסתכלים עליי. יש כבר מחייכים, כי שמעו את זה ממני כבר פעמיים. ארבעת ספר, עזרא סופר. מי אמר? מי הוציא ספר תורה שלם? מי הוציא ספר תורה שלם? אתם מתארים לכם שאפשר להוציא ספר תורה שלם מקודש הקודשים? זה כמו לוחות הברית. ספר התורה שמשה נתן השלם, שבאמת נתן משה לכהנים הלוויים, זה קודש קודשים. מי נוגע בקודש קודשים? מי מוציא קודש קודשים החוצה? אמר רבי יוסי, גמרא מפורסמת בסנהדרין, יש לו מקבילות, זה ירושלמי, התוספתא. אמר רבי יוסי,
ראוי היה עזרה שתינתן תורה על ידו. ואף פעם כשלא ניתנה תורה על ידו, משתנה הכתב על ידו. ההסבר שלי. בעזרה, יש אומרים שהוא הביא איתו את הספר כבר מבבל, אני חושב שהוא הוציא אותו מבית המקדש. הוא בא לכהן הגדול. אני רוצה להוציא את הספר. כבר כהן זה קודש קודשים. שום כהן גדול לא היה נותן להוציא את קודש הקודשים, הוא היה מוסר את נפשו. אמר לו עזרא, אני מרתיק אותו בכתב מרובע, בכתב הנהוג היום, ואני בנגד עיניים מדמיין את החיוך של הכהן הגדול. את זה אתה יכול להוציא. זה לא קודש הקודשים. העתקת את הספר כולו בכתב מרובע, את זה אתה יכול להוציא. וכך זכינו שיש לנו תורה. כי ספר התורה של קודש הקודשים נגנז ואיננו. הולכו לחפש אותו מהר הבית עד אתיופיה. אנחנו לא יודעים איפה. עזרא הנחיל לנו תורה, ראוי, תקשיבו לרבי יוסי. ראוי עזרא שתינתן תורה על ידו. ואף על מי שלא ניתנה תורה על ידו, נשתנה הכתב על ידו, מה הקשר? תמיד היו, עד אז היו באים לכהנים הלוויים אל ספר התורה, שלם והמקודש קודש קודשים, גם כן, לא לעותק של קודש הקודשים, לעותק של ידי הכהנים, בעזרה, ומעתיקים פרשיות לשבת, לחג, פרשיות לפי הצורך בעניין. המלך פרשיות. וכל פרשה נקראת ספר, וספר התורה זה גם פרשיות. ואם כתוב שמצאו ספר התורה במקדש וקראו אותו לפני יאשיהו, יאשיהו קרא את בגדיו, אז באמת, אדם רציני יכול להאמין או לחשוב שזה היה ספר דברים. מי קורא את בגדיו כשהוא שומע את ספר דברים? אין אחד בעולם. הוא שמע ברכות וקללות, הוא קרא. הוא קרא את בגדיו כי הוא שמע קללות. הוא שמע את הקללות, הוא לא שמע את דברים בהתחלה מהקבר השתפטים כי תצא, מה קרה לנו? אין לזה אפילו נקודת התחלה. הוא שמע את הקללות. יש את חז"ל דעה שספר השלם היה פתוח שם. ברור שהוא שמע את הקללות. העתיקו מספר שלם פרשיות. בא עזרא ואמר, אם לא ישמעו בני עם ישראל תורה על הסדר, עם ישראל ילך לאיבוד. אני צריך להמשיך את משה רבנו ואיך לעשות את זה, להוציא ספר תורה שלם, שיקראו אותו על הסדר. מקום שמפסיקים, מתחילים, ממשיכים. רצף. רצף שנתי, פעמיים בשבע שנים, כל המיני, לא משנה. העיקר לקרוא את הספר בשביל ללמוד טוב. איך עושים דבר כזה? מעתיקים, וגם איך מוציאים ספר שכולם יבינו, שכולם יוכלו לקרוא. נכתוב אותו בכתב המרובע. ואז אפשר להוציא. כל הכהנים יסכימו, הכל בסדר, יחייכו, נהדר ועזרה נהיה. ממשיך משה רבנו כי הוא הנחיל לנו את התורה ואז איך הוא קרא? איך הוא קרא? כתוב, אני כבר לא מפתח אפילו את הספר, נכון? מן האור עד מחצית היום, מן האור עד מחצית היום מעלות השחר, נכון? ותיקי, עד אמצע היום באוזני האנשים והאנשים והמבינים. ואז פתאום יש במה, מגדל עץ אשר עשו לדבר, ושישה לוויים עומדים מכל צד שלו כמו במעמד עיבל, והוא מקביע את הספר לעיני כל העם. מה זה הדבר? תראו, אנחנו קוראים ספר שלם,
אנחנו לא קוראים פרשיות, אנחנו קוראים מספר שלם. כל פעם שאני רואה הגבלה, אני רואה את עזרא הסופר. אנחנו קוראים פרשות מספר שלם. כשעזרא הוציא את הספר, הוא קרא אותו בשמי מותו. מתי הבנתי את זה? מדהים. פגשתי בשנים האלה לא מאחדים מעולי אתיופיה ומהכהנים שלהם, הקסי. ואומר לי קס, אני שואל אותו איך קראתם בתורה. לא הייתה להם תורה בעברית. מתרגום השבעים של יוונית תרגמו לגז שהיא שפה שמית, דרומית, וואו. אתם רואים, זה כמה צעדים אחרי עזרא. אבל עזרא בשבילם הוא משה רבנו. כל הסיגד שלהם זה עזרא. עזרא, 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 עזרא. אני שואל, איך קראתם? אז הוא אומר, 5 פעמים בשנה. 3 רגלים, ביום כיפור ובסיגד. ובסיגד. והוא אומר לי, הקס הגן קורא מתחילת בראשית כל הלילה. מגיע למקום שהוא יקרא לציבור, יקרא את זה לציבור, 3 רגלים, יום הכיפורים, והוא לא יחזיר את הספר ההורית המתורגמת פעמיים בלי שהוא ישלים את הקריאה. אמרתי, הבנתי את ישראל והבנתי את החכמים. אי אפשר להוציא ספר שלם בלי לקרוא אותו בשלמותו, אי אפשר. איך עושים את זה? אפשר לקרוא לציבור ככה מתחילת התורה, אפילו באתיופיה אי אפשר. הקס קורא לעצמו את התורה בשלמותה ואת הקטע לציבור. שאלתי אותו, תגיד, כתוב, וכשאתה מלאות על ידיך, איך הבנתם את זה? לא היו שם תפילים המזוזות. הם לא יודעים להסביר לי למה. כשאתה מלאות על ידיך, אז הוא מביא לי כיס עם חוטים. כלומר, רגע, אני קושר פה על הכתף ועל היד את הכיס. ובתוך הכיס, האורית כולה. ברור, איך אפשר? עזרא אמר להוציא ספר שלם ולקרוא אותו בשלמותו. זה מה שהם קיבלו. את הרעיון הגאוני של חז"ל הם לא קיבלו. מה הרעיון הגאוני של חז"ל? רצף פרשות. כל ילד יודע שקוראים את הספר בשלמותו, אבל ברצף פרשות. מקום שמפסיקים בשבת שחרית קוראים במנחה. ומקביעים, תראו, אתם רואים? הנה עוד פרשה ועוד פרשה ועוד פרשה ושמחת תורה, אנחנו קוראים ספר שלם בשלמותו. אבל אי אפשר לעשות את זה ולהנחיל תורה לעם ישראל, אי אפשר לעשות את זה. אם כל פעם שנוציא ספר צריך לקרוא את כל הספר בשלמותו, זה אפשר לשים באמת איזה חזן, איזה תלמיד חכם שיקרא את זה כל הלילה, נו, אז אפשר 5 פעמים בשנה. ככה לא מנחילים תורה. חז"ל אמרו, כן, עזרא חולל מהפכה, הוא העניק את התורה לעם ישראל בשלמותה, לקרוא בציבור, אבל צריך לקרוא בשלמותו. איך? ברצף. שנתי, או פעמיים ב7 שנים, מנהגי ארץ ישראל הוא עובד, לא חשוב. כל ילד שרואה הגברה יודע, מקום שמפסיקים שבת שחרית קוראים במנחה. זה רצף של קריאת ספר שלם וחוגגים את הסיום. זאת המהפכה של עזרא. כי לפניו לא היה דבר כזה, היו מעתיקים פרשיות וקוראים פרשיות, כמו תפילין ומזוזות. תפילין ומזוזות, ל-
לאתיופיה זה חלקים. תפילין ומזוזות הם שריד של מה שהיה עד עזרא. ושם מדלקים, זה בסדר, אפשר לדלק. לכתוב פרשיות, לקרוא פרשיות, לשיר פרשיות. כולם עושים את זה, מלמדים תלמידים. לוקחים פרשייה, מלמדים, קוראים כמה פסוקים. נכון? יש חומשים. עזרא אמר לו, מוצאים ספר שלם וקוראים אותו בשביל אותו. איך אפשר להוציא את הספר? כתבנו בכתב תלמידה, זה בסדר, אפשר להוציא. וזאת מהפכת קריאת התורה של עזרא הסופר, לפי דעתי, בלעדיה לא הייתה לנו תורה. כי התורה של קודש הקודשים נגנזה בעינינו, שמשה נתן לכהנים לך תחפש אותה. ואם לא עזרא, היו לנו בקושי פרשיות. זה לא יאומן בדבר הזה. אז אני אחר כך צריך לשאול אותך מה התחדש לך. שעשית עבודה שלמה על עזרא הסופר, אם הצלחתי לחדש לך משהו. אבל יאריך השם ימיך ותימי כולכם בברכת השם ותורה ואורה ושמחה ומי שיורך עצים יירך עצים, הקדוש ברוך הוא יראה לנו גשמים ואנחנו נמשיך לראות מילים ונקווה שיתקבלו בשמחה ובאהבה וברצון. יהי רצון שתהיה השנה שנה טובה ושנה לטובה. תודה רבה לרב יואל. ברוך השם מי שיקים את התורה הזאת, הגמרא אומרת, שזה גם להקים את בית כנסת. יושיהו. כן, תפקידנו להקים. יש עניין להגביה את ספר התורה, ומי שמגביה את ספר התורה, הוא חייב לעשות סיבוב של 360 מעלות. כדי, עד כדי כך הגמרא אומרת, שערו מי שלא עושה את זה. אז השבת את דעתי, למה הגמרא כל כך מקפידה, באמת לא הבנתי את ההלכה. למה הגולל נותן שכר כפולה? למה הגולל זה המקפידה. תודה רבה לרב יואל.